שלום לכולם. יופי. טוב, עכשיו אני אלמד אתכם, אוקיי? איך להקליט את המסך, כולל מיקרופון, כפי שאני עושה עכשיו. אוקיי, אני משתמש בתוכנה הזאת עכשיו. רגע, שנייה. טוב, בואו נתחיל. לתוכנה הזאת קוראים שו, אוקיי? הנה, התוכנה, אוקיי? אני די בטוח שלא צריך אייפון פרוץ בשביל זה. הסיבה שאני עושה זה גם בגלל לא מצאתי משהו שמשרת את הגרסה שלי. כמו שאתם רואים, יש לי אייפון פרוץ. בדרך הסידיה לא ממש מצאתי משהו שאתם יודעים, יהיה טוב בשבילי, עם מיקרופון ומסודר וכל זה. אוקיי, אני אתחיל, ולפני זה אני רוצה לומר שלמישהו שיש לו אייפון פרוץ, זה תלוי איזה גרסה יש לו. שיבדוק, יש טוויק מהסידיה שנקרא Display Recorder. אני ארשום את זה אולי בדיסקריפשן למטה, בתיאור. וזה טוויקים שמקליט את המסך, עובד על אותו רעיון כמו השו, אבל לאייפון פרוץ. אני חושב שלכם יותר קל להוריד אותו, אוקיי? טוב, אז מה שאנחנו עושים כדי להוריד את התוכנה הזאת, או את האפליקציה, טוב, אנחנו נכנסים לספארי, אני די בטוח שאפשר לעשות את זה גם בגוגל, אוקיי? תנסו, אם אתם רוצים. טוב, אני אלך שנייה. אוקיי, אני אעשה את זה. טוב, תראו מה שאתם עושים. אני אעשה ביטול. תראה, אתם רושמים את הכתובת הזאת, אוקיי, בחיפוש. את הכתובת הזאת, אתם יכולים לעצור את הסרטון ולהעתיק, אוקיי? אני עושה עבור. הם יבקשו ממני להתקין, אוקיי? אני אעשה ביטול כרגע, כי יש לי זה, כבר התקנתי. אני משתמש בזה עכשיו. ויש לכם את התוכנה הזאת. אוקיי, מה שיש בתוכנה הזאת, אתם רואים שעכשיו אני מקליט. לא, אוקיי, לא משנה, אני לא אעשה את זה עכשיו, אני רוצה להסתכל, נסיים את ההקלטה. וזהו, מי שרוצה שיוריד את דיספליי רקורדר, שאני חושב שזה גם טוב, מאוד טוב. כמו שאתם רואים, זה גם עם מיקרופון, אוקיי? וזהו, נתראה בסרטון הבא.